רגע. יש אותי במטרות. זה התרגיל רטור, זה התנועה מגמת סריקה, שם לפנים. קלטר! קלטר מקרוב! כמה אחורה לחסות! ניסן, נוח לשמאל! עופר לאחור, יפה לימין! עיקון לזמביה! זמביה! אנחנו בקו לפני קו הסתערות! א' מחליפים מחסניות, ב' מחפים. א' תקין. ב' מחליפים, א' חפים. גב להחליף. טוב. ותקין. חוליית תקינה. בדיקת תקינות חומר, א' בודקים, ב' חפים. דורון תקין. א' תקין, ב' מחליפים, א' מחפים. גב תקין. חוליית תקינה. המשך תנועה מגמת סריקה, שתיים לפנים. קלטר מרחוק! יעל, יורים עליך. לא רואה כלום, תן. לא רואים פה. בלגו, בוא נדלג. אלוהים בדילוגים, א' מדלגים, ב' מחפים. לא רואה כלום. עדיין? אני גם לא רואה. אתה עבור למידה, תסתכל. נעבור לעמידה? כן, תן מבט שנייה. כאילו נתרות. החוליה! קדימה מלפנים, 4 מטרות כתף, 50 קצרים. זה 50 מטר? אני יודע, כן. כן. כן, 50 מטר. זה לא 50 מטר. אז מה זה? זה 80 מטר. לפי מה? אפילו 90 מטר. טוב, 80 מטר. יאללה, דור, נו, מה זה שנה? 80 מטר! אז אתה יודע כמה דילוגים לעשות. אלוהים בדילוגים, א' מדלגים, ב' מחפים. אחד מדלג, איפה אחד מדלג? איפה 2 מדלג? א' דילג, א' דילג. ב' מדלגים, א' מחפים. ויינש. למה לא צועקים שם? אתה אוהב, אין לי מה לב. למה לא מחפים? למה? לא רואים, מדלגים אותך. א' מדלגים, ב' מחפים. היו שמדלגים כבר. א' דילג, ב' מדלגים, א' חפים. מדלג. מדלג. בקו לפני קו הסתערות. אנחנו בקו הסתערות, יאפר, זו קרירות. א' מדלגים, ב' חפים. פועלת, קדימה, נו. חפלת. מדלגים א' חפים. חדל! עשה אמש. יבנה בדוק רימון! רימון תקין! יורים עליך! למה הוא אמר להם לא לראות? יש לך הסתערות ודילוגים, א' מדלגים, ב' חפים! מה? אמרת להם לא לראות מעומק? למה? דילג! א' דילג! ב' מדלגים, א' חפים!
יבנה זרוק רימון! מכת אש!